שונה. אנחנו לרוב לא עושות קאברים בהופעות, כאילו, השירים שלנו, אבל לא הופענו מתחילת המלחמה, אנחנו בגרעין נחל, וכזה כל הבנים בגרעין שלנו, וגם בן זוג שלי, נכנסו לעזה בתחילת המלחמה, ולפני חודש רני מהגרעין שלנו נהרג. ובהופעה האחרונה שלנו עשינו את השיר הזה, והוא אחרי זה כתב לי שהוא עף על זה ברמות, והוא כזה, הכרתי לו שיר חדש, והוא שומע את זה כזה בכל השמירות, בלופים, וכזה ממש אהב, אז החלטנו להקדיש לו את השיר הזה, ובכללי, כאילו עכשיו כל החיים הם קצת סביב האירוע הזה. אז יכול להיות שאתם מכירים. וזה שיר שאתם תכירו. וזה שיר שמח, כאילו אל תהיו אותו מזה. בשביל ג'וני מיטשל, בגיל טקסי. Well,